מגיעים אלינו שוטרים, שלושה שוטרים על אזרחי, שזה היה 6:50 בבוקר, נכנסים לחדר שלי, מציגים את התעודות שלהם והכל, ואומרים שיש להם צו מבית המשפט לתפוס את המחשב שלי ולערוך חיפוש אצלי בחדר. אז אני התלבשתי ואמרתי להם, אני רוצה לראות את הצו והכל, אז הם הראו לי את הצו של תפיסת מחשב שהתקבל ב-16 לחודש, התקבל על ידי בית המשפט בראשון לציון. שאלתי למה הם תופסים מחשב ומה קרה, אז הם אמרו שבגלל הסתה ואיומים באינטרנט, הם לא הסבירו בצורה ברורה מה בדיוק קרה, אז בסדר, אני לא התנגדתי. ואמרו שאני צריך ללכת איתם למשרד, ושאלתי אותם גם למשרד, והם אמרו שהגענו מיחידה עליו 433 בלוד, ואתה נוסע איתנו ללוד, כי אנחנו רוצים לתחקר אותך וכל זה. כשהגענו אז עשו לי קריאות אצבעות, וגם צילמו אותי, כאילו כמו שבחקירות עושים. הם התחילו לחקור אותי, והם כמובן התחילו לערוך לי דברים שפרסמתי בשני פייסבוקים שלי, והוא הראה לי טקסט שבו אני קורא להמונים ולפועלים להשתלט על הבנקים ועל המפעלים הגדולים, ושאם צריך בכוח, ואז הוא התחיל לתחקר אותי איך בדיוק אתה רוצה שהמונים ישתלטו על הבנקים ובאיזה כוח ובאיזו צורה וכל מיני דברים כאלה. ולקראת סוף החקירה הם אומרים שאנחנו נראה לך עכשיו את העיקר. בסדר, מראים לי את העיקר, מראים לי, אז הם יראו לי דבר כזה ששלחתי לאופר ולתשובה, שבאחד הטקסטים היה כתוב בתשובה שאם לא תפסיק לזרוק את האנשים מהדקים בגבעת עמל בתל אביב, ואם לא תפסיק אתה, אופן ועוד וכל החברים שלכם להתעלל בהמונים ולשדוד אתם, אז שום כסף ושום עורכי דין הטובים ביותר שמשרתים אתכם לא יצילו אתכם מידי זעם ההמונים, מה שברור כזו כתבתי. והם מראים לאלף כל את האימייל, זאת אומרת הגיע לידי אימייל, וגם אותו טקסט בפייסבוק. אז אנחנו נוסעים בחזרה לתחנה, ושם אחד החוקרים שהיה במכונית, הוא אומר לי, תשמע, אתה טוען שטייקונים עוקבים אחריך, וכל זה אומר, אף אחד לא עוקב אחריך, הוא אומר, אתה לא מעניין אותנו. פשוט הוגשה תלונה, אז שאלתי מי הגיש, ואני הבנתי מהתחלה מי הגיש. הוא אומר, הגיש קצין ביטחון ראשי, של חברת דלק השליחת ליצחק תשובה, ובגלל זה עשינו חקירה סמויה משך הרבה זמן, ועכשיו החלטנו לתפוס המחשב כאילו. זה מה שהוא אמר לי. הם ביקשו מהם להיכנס לפייסבוק, לראות מה כתבתי שם בזמן אחרון, אז הם ראו והסתכלו והכל, ובשלב מסוים הוחלט שם בהתייעצות שהם מוחקים את שמי דפי הפייסבוק שלי, כאילו מוחקים אותם לגמרי. איך אבל הם מחקו לך? הרי לך יש את היוזר ואת הפאסוורד, איך הם מחקו לך את זה? פשוט עקבו אחרי היד שלי ורשמו את הסיסמה, ואחר כך יש שם פעולה של מחיקה, אני דרך אגב אף פעם לא מחקתי פייסבוק, אז אני לא בדיוק יודע איך עושים את זה, אבל כן, הם רשמו את הסיסמה והכל, ופשוט כאשר הוא נתן להם הוראה למחוק והכל, אז היה צריך לשאול את הסיסמה, אז היא כבר הייתה קצת, אז הם רשמו אותם ופשוט מחקו אותם, ואין? מה אתה מתכוון לעשות עכשיו? הם אמרו לי שהם יגזיבו לי את המחשב רק בעוד כמה חודשים, אמרו שזה יכול לקרות, שכל זה חצי שנה, שנה. אני בא מגיע בזה שטייקונים חוכדים ממני, שכל הפעילות שלי מפחידה את הטייקונים, אתה מבין? אני אגיע בזה, אני מוכן לשלם אותם, כי אין לו בעיה לשלם אותם, כי אין לו בעיה לשלם בכלא על הדעות שלי.